נקודות שמסוכן להתחתן איתם. קמצן, תברחי כמו מש. אם אתה קמצן, תברח מעצמך כמו מש, תמצא דרך לגבוח מעצמך, תפסיק להיות קמצן. היום האמת אין הרבה קמצנים. אין הרבה קמצנים, בדור הקודם היו קמצנים, אתם לא יודעים איזה שיחות אני זוכר במשפחה שלי. היא גומרת לי את הכסף, תלך לעזאזל, תלך לפה, תלך לשם, והכל בגלל שטויות של כסף. אם ראית אצלו מידת חסכנות חזקה, זה סגולה, להשתבח שמו, לחיים לא הכי טובים. מידה לא כל כך טובה, לא כולם, יש אדם שהוא מחושב. מחושב זה נורמלי, אבל גם בגבול הטעם הטוב. בן אדם שעכשיו חכה וקונה חולצה, הוא לא קונה אותה פה, הוא נוסע לשוק הפשפישים, אחרי זה נוסע ל-17 קילומטר, נוסע 17 קילומטר בשביל לעשות הנחה של 10 שקלים, תחשבי מה יקרה שהוא יעשה קניות הביתה, ישתבח שמו, זה בלגן שלם, זה סרט שלם. ולגברים אני אומר, באמת, אם תהיו קמצנים על האישה שלכם בבית, אני מכניס גם שלום בית כבר. אם תהיה קמצן על אשתך בבית, ברור למה יהיה קמצן עליך. אחד על אחד. תהיה קמצן על אשתך, בעולם יהיה קמצן עליך. לא להיות פזרן מצד אחד, אבל גם לא להיות קמצן. הרמב״ם הוא כותב, שביל הזהב זה האמצע. יש דברים שמבזבזים. קנות פרחים לאישה, קונים פרחים יפים. זה משמח אותה. בעולם אומר, אני אתן לך. אבל יש דברים גם שגם צריך להגיד לא. בהחלט. אם האישה מתחילה יותר מדי להגזים, אבל גם כשאומרים לו צריך לדעת איך להגיד, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. כעסן. כעסן. גבר ואישה. כעס היא מידה מספר אחד לגירושין. פתיל קצר, הוא יכול להיות אדם מקסים. טוב לב. בשעת כעס הוא לא שולט על הפה. כשגבר אומר מילה לא במקום לאישה, זה כמו חס ושלום סכין בלב, היא יכולה לזכור לו את זה כל החיים. מתי אומרים מילים לא במקום? כשמאבדים שליטה. אם אדם לא יודע לשלוט על עצמו, אם הגבר לא יודע לשלוט על עצמו, בעיה גדולה. עוד פעם, ישנם אנשים שהם כעסנים גדולים ולב זהב, לב טהור. אני מכיר אנשים כאלה, קשה מאוד לחיות איתם. אם יום אחד זה לא הלך לפי הסדרה שלו, האוכל על השולחן לא היה זה, הוא מתפוצץ על הבן אדם. ואתה מסביר לו, נשמה, מה אתה עושה? זה סך הכל אוכל. אני יודע, אני לא מחזיק מעמד. זאת אומרת, יכול להיות שהוא טוב לב, אבל אם הוא כעסן, בעיה גדולה. אז מה תגידו? הרבה אנשים יגידו, אנחנו נעבוד על זה. המאוהבים אומרים לי את זה. אלו שכבר מאוהבים, אומר לי, תשמע, היא כעסנית, אבל אין בעיה, אני אעזור לה. איזה תעזור לה? עד שתעזור לה כמה מחבטות על הראש וכמה בלגן כזה, כאילו. עד שתגיע לשם, יהיה לך הרבה הרבה סדרה ארוכה של איסורים. אז קשה לי מאוד להגיד לבן אדם, אל תתחתן. אני מאוד, כואב לי להגיד כזה דבר. אבל אם אתם עכשיו עומדים לפניכם האפשרויות, ואת מגלה שיש בו מידת הכעס, ודרך אגב, אתם תגידו לי איך אני אגלה את מידת הכעס. אנחנו עושים טכניקות, אולי זה לא יפה שאני אגיד את זה פה, אבל אני מקווה שתעשו את זה למי שלא שומע אותי עכשיו. למשל, את מאחרת לו לפגישה, אבל בחצי שעה. לא יפה, אה? אבל לפעמים זו הדרך היחידה לבדוק את העצבים שלו. איך הוא מגיב? כי במשך החיים אנחנו נאחר הרבה פעמים לבן הזוג או לבת הזוג. אנחנו בעצם צריכים לבחון אותו במצב קיצון. זה מטרת השידוך, זו מטרת הפגישה. מה מטרת הפגישה? לבדוק את הבן אדם מה שעומד מולך במצב קיצון. לא במצב של מזגן ונוח. פקק תנועה. את נוסעת איתו בפקק תנועה, תסתכלי עליו טוב טוב. וואו, פקק זה מבדק העצבים של הבן אדם. סע כבר, סע, סע, מה קורה לו פה? תראה מה, מי נתן לו רישיון לבן אדם הזה? תגידי לו, היה נעים מאוד, בעזרת השם ניפגש, בעולם הבא, בגלגול הבא, בגלגול הזה אני לא רוצה לפגש איתך. כי, עכשיו גם אני יודע שגם לי יש את העצבים האלה, מה אני יודע, כאילו אני נוסע בפקק, קח את הזמן, נעמי, קח את הזמן, כאילו גם אני יש לי גם את הפיוזים האלה, אבל אני עובד על זה, אתה מבין? אני עובד על זה. אם בן אדם לא עובד על עצמו, באמת, גם אני לפעמים, אתה יודע, האישה אומרת לך, בוא ניסע למסעדה, תגידי לי, את נורמלית, כאילו, מאיפה זה בא לך עכשיו? מה זה מסעדה? לא בא לי עכשיו. גם לי יש את העצבים האלה, אבל אתה שולט על עצמך. אתה לא מוציא כל דבר, ישר אתה פורק, מוציא את זה החוצה.